אני חושבת שהמצב זה מצב קשה, אף אחד לא ציפה לו במדינה, אבל זה טוב שכל המדינה נרתמים ועוזרים לחיילים, ואני חושבת שבאיזשהו מקום זה נתן למדינה את הכאפה שהיא הייתה צריכה, אם מותר לדבר ככה בבוטות, שכאילו היינו צריכים להיות מאוחדים, ועכשיו זה קורה, אמנם בדרכים שלא, טיפה לא נעימות, אבל זה קורה, ואני שולחת חיזוקים לאנשים בדרום.